אז חג שמח לכולם, בוא נשב בבקשה. חברים יקרים, אנחנו רוצים לרקוד ואנחנו רוצים לרקוד קצת, אז אנחנו בואו נשים את הדברים על הכיסא. קפה אירופה מיועד לניצולי שואה. זה הבית השני שלנו. תודה יואב, אני רואה את הקורדיוניסט הזה כאן בפנים, שר ואיש העמדה וכל דור ודור קמו עלינו לחלותינו. הדור הזה באמת היה עד לניסיון לחלותינו. ושרד את זה, והקים את המדינה הזאת, והוא דור מייסדי המדינה הזאת, ואז מגיע לשבעה באוקטובר וחווה שוב ניסיון נוסף לחלותינו, ושורד גם את זה. כלומר, זה לא רק בכל דור ודור, לפעמים זה אותו דור שחווה את זה פעם שנייה. שלום. וברכה. שלום. תודה, תודה. מה שלומך? סקינה ו... נראית נפלא. כן. יש אנשים שמחברים בין מה שהיה בשנות ה-40 בשואה להיום. גם מה שהיה בשבע... לאוקטובר זה שואה. זה שואה אחרת, אבל זה ממש שואה. אני בשבעה לאוקטובר כל הלילה הסתכלתי בטלוויזיה, עד אור הבוקר. ומה עבר לך בראש בשעות הקשות האלה כל כך? הזדעזעתי. לא יכולתי לראות את הטבח הזה. זה משהו שאי אפשר לתאר. כשאנחנו מתמודדים עם אסלאם קיצוני ששוחט אותנו, שחט אותנו בשבעה באוקטובר, ואת מכירה חוויה אחרת עם מוסלמים. כן. את חושבת על... מאוד, מאוד, מאוד. מה עובר לך בראש? מאוד עובר לי בראש שלא כולם אותו דבר. כי נראה שיש אנשים אחרים. לאו דווקא אלה שהורגים ושוחטים. אורנה שוסטר גדלה בסרייבו במה שהייתה יוגוסלביה. את המשפחה שלה הצילו השכנים שלה, משפחה מוסלמית שלא השלימה עם רצח היהודים באירופה. אנחנו גרנו מול משפחה מוסלמית, ולהם היו שתי בנות, והבנות האלה מאוד אהבו אותנו. הן שמעו כי הגרמנים עושים אקציה עוד באותו הערב. אז הבנות מהר חזרו הביתה ולקחו אותנו אצלם לגג. אז הם בעצם דאגו לכם? כן, בטח, הם הצילו אותנו. והצילו אתכם. המשפחה עוברת תלאות, מסעות, הסתתרויות ובריחות מעיר לעיר, מכפר לכפר במשך יותר משלוש שנים. בתום המלחמה, המשפחה עולה לארץ. כאן מוצאת אורנה את מי שתהיה אהבת חייה. חמש שנים הוא רדף אחריי, ואני לא רציתי. למה? למה לא רציתי? למה לא רציתי? כי הוא היה שקט ואני הייתי פלפל. נו, זה מעולה. אז... לא, לא היה נראה לי שזה מתאים. אחרי חמש שנים הסכמתי. כאן בארץ אורנה ניסית לשרגה למרות שהם היו מאוד מאוד שונים. במשך שנות חיינו ביחד לא הייתה אהבה בעולם כמו שנינו. הוא אהב אותי, כוכבים בשמיים היה מוציא בשבילי. שהוא היה כבר עם דלקת ריאות ולא היה בסדר. הוא אומר לי, אני לא נושם טוב. אז שכבתי לידו ושמתי לו את הראש פה וככה הגזקתי. אז הוא אומר לי, אורנה, אני אוהב אותך מאוד, סגר את העיניים. לפני כמה ימים אנחנו שאלנו מה נשתנה בליל הסדר, וכל כך מתבקש לשאול ערב יום הזיכרון לשואה והגבורה, מה נשתנה ביום השואה הזה
מימי זיכרון לשואה הקודמים. ואני חושב שהדבר המרכזי הוא שתמיד דיברנו על קהילות חרבות בפולין, באירופה, ועכשיו יש קהילות חרבות, כאן, בארץ ישראל הריבונית. ויש גם הרבה מאוד אנשים שעושים את ההקבלה, אנשים שניצלו מהדרום, מהקיבוצים, ועושים את ההקבלה ליום השואה. ואם יש מקום אחד שאולי מחבר את שתי הנקודות האלה על ציר הזמן שאתה מדבר עליו, יואב, זה קיבוץ יד מרדכי, שהגיעו לשם גם מחבלים וגם מוזיאון השואה שנמצא בקיבוץ הזה חטף פגיעה ישירה של טיל שהגיע מהרצועה. הפגיעה היא פה בגג כמו שאת רואה, הנזק הוא כי זה גם פגע במערכת ספרינקלרים. הנפילה היא בבונקר של מיל ה-18. וכל כל המים זורמים פה לכל עבר. מה קרה כאן? החדר הזה הוא נפגע פגיעה ישירה. ממש פגע טיל בתקרה וחדר דרך התקרה. כשמדובר בתקרה, זה בטון. כן. מאוד מאוד חזקה. יואב ואני ראיינו בחודש האחרון כמה וכמה שורדי 7 באוקטובר שהם גם שורדי שואה, והאמת שרובם כן עשו, הם עשו את ההקשר, ואם יש למישהו את הזכות לעשות זה להם, כן? אבל לא כולם. האנלוגיה היא בעייתית, ודווקא אני רואה שממש קשה לך עם זה, זה נכון? אני מרגיש עלייך. כן, כן, קשה לי. השוואה קשה לך. לא, אני לא מרדכי אנילביץ' בבונקר. הדבר הזה לא היה צריך לקרות. נגיד, ניצולת שואה שמתנדבת אצלנו כעדה, היא אמרה דברים דומים למה שאתה אמרת. כן? מי? עם אבא ארבן. יש מצב להתקשר אליה עכשיו? עכשיו, ברגע זה? כן. תמיד אפשר להתקשר אלייך. אז קודם כל, תודה רבה שאת מדברת איתנו. מה עבר לך בראש? איך הרגשת כששמעת שדווקא המקום הזה חטף טיל? מאז השביעי לאוקטובר, השואה השתנתה אצלי. כי אנחנו אחרי השואה עשינו משהו. קמנו, ולמרות הכל, ועבר בחד, ילדנו, שתלנו, והכנו לכם איזשהו מולדת, איזה מקום בטוח, שלא יכול דבר כזה לקרות. וזה, שזה קרה לנו ממש במיטה, דבר כזה נוראי, זה עובר על השואה. אין לזה להגיד שזה דומה. זה משהו לגמרי אחר. זה יותר מהשואה מבחינתך? אתה מגזים עם השאלה הזאת. כן. באמת? שדל אם דורסים אותך באקסידנט ברחוב, או יש הבדל אם באים והורגים אותך במיטה. זו לא הפעם הראשונה שהבונקר של מרדכי אנילביץ' הופצץ. הפעם מדובר בשחזור שנפגע, בקיבוץ. אבל לפני 81 שנים זה קרה ממש שם, בוורשה, פולין. אנחנו היינו במקום הזה בדיוק לפני שנה, בחפירות של הפולנים ליד הבונקר שהופצץ על יושביו, על אנשי המחתרות בגטו בהנהגתו של אנילביץ'. כמעט 3 חודשים, 4 חודשים היית מפונה? אנחנו מפונים מ-7 באוקטובר, אני חזרתי בתחילת פברואר. ורד ברסמך הייתה האוצרת שעיצבה את השחזור של בונקר מיל ה-18. היא חברת קיבוץ יד מרדכי והיא הייתה תינוקת כשהקיבוץ פונה לראשונה במלחמת העצמאות. זה המקום שמפה באמת הוציאו אותנו. אנחנו היינו בבתי ילדים, אז הביאו לפה את הילדים ב-12, היינו כ-100 ילדים. יש פה שם של כל אחד, וכולנו יצאנו מפה. בתחילה הותקפה עמדת הפילבוקס. בה היו 7 מגינים, תחמושתם אזלה, והם הצליחו לסגת למשק. המקום נתפס בידי המצרים. מאז ועד השבעה באוקטובר לא פונתה באף אחד מהסבבים הביטחוניים שספג הנגב המערבי. משהו באתוס של מ-48 ל-23 השתנה? לנו ברור שאנחנו חוזרים. אנחנו, עובדה שאנחנו גם קיבוץ ראשון שחזרנו. אני מניחה שהרוב יחזרו. הרוב יחזרו, כי לא בגלל אתוס, בגלל שהחלטנו שזה הבית שלנו. מהי הדרך הנכונה להנציח את הפינוי של 2023? צריך קצת פרספקטיבה כנראה של זמן. לא יודעת להגיד לך. מה שלומך? לא יודע, אף פעם לא חשבתי שסיפורי השואה יהיו בשבילי אסקפיזם מהאירועים של 7 אוקטובר. וואה, איזה משפט. העשן שאתם רואים פה כרגע הוא עשן של
ירי שהיה פה לפני רבע שעה. כשאני הגעתי היה שם חסימה של כוחות הצבא. ארז כהן, הצלם שלנו בכתבה הזו, תיעד את זוועות השבעה באוקטובר באותו בוקר נורא, תחת אש, ואיבד חברים קרובים רבים, תושבי הנגב המערבי. מה? אנחנו גם מצלמים, הנה, מספר. שלום לאה. נעים מאוד, אני אהיו. יואב. מה שלומך? צריך להגיד בסדר. אבל מה מרגישים באמת? לא טוב. ירדתי 10 קילו. מה? רק בחודשים האחרונים? כן. אני לא ישנה, אני לא אוכלת, אני... זה מאוד מאוד קשה לי. כשהתמונה התבהרה, והבנו שמדובר שם היה בפוגרום רצחני, מה עבר לך בראש כשורדת שואה? אני אמרתי אז זה שואה. אמרת את זה פשוט. כן. את זוכרת? זה מה שיצא לי באותו רגע. את זוכרת אירועים כאלה? כן. חטפו את הנשים, זה קודם כל. נכון. וגם אני הייתי. ככה. כשלאה אומרת גם אני הייתי ככה, היא יודעת על מה היא מדברת. היא חיה בפולין, חיים נורמליים עד גיל 3 לשני הורים, ובבת אחת נתלשת מאביה ובורחת לסיביר עם אמא שלה. שם הן הסתתרו באסם נידח. הגענו לסיביר בלי בגדים, בלי נעליים, בלי גרביים. איך מצליחים לשרוד טמפרטורה כזאת בלי בגדים ונעליים? אלוהים. לאה, לאורך כל הסיפור שלה, כי ילדה בשואה חווה היום יותר מכל אחד אחר את מה שעבר ועובר על הילדים שנחטפו לעזה. לא רק הסיפור שלה, אלא גם של אחיה שהגיח לאוויר העולם בהפתעה גמורה, במחשכים, במסתור. פתאום אמא שלי התחילה לצעוק. היא אמרה לי שאי אפשר לדבר, להיות בשקט. והיא צועקת. ואחרי כמה דקות היא לוקח לי את היד והיא שמה על משהו חם ונולד את האח שלי ואני אמרתי איזה אח? אני לא רוצה, לא ידעתי אבל האח הזה לא שרד לא אחיה לא שרד אבל אביה ממנו התנתקה בתחילת המלחמה דווקא מצא אותם הוא היה מאבטח של סטלין, לא פחות ובאמצעות הקשרים במפלגה הקומוניסטית הוא ייתר אותם ויום אחד פשוט הגיע. לאה ואימא שלה היו בכלל בטוחות שהוא מת. הוא היה גבוה, ואני אומרת, כן, אתה אבא שלי. אז הוא אומר, מאיפה את יודעת? אתה לא ראית, את לא ראית אותי. אז ילדה. ואמרתי לו, הבן שלך היה דומה לך, והוא היה 1.80 מטר ומשהו, והוא נפל על הרצפה. הוא לא ידע אם היית בכלל. שהיה עוד אח. מה שיהיה, אף אחד מאיתנו לא יודע. נשאר רק לחיות באותו. ולהסתכל על כוס מלאה, מה אני יכולה יותר מזה לעשות?